לו היינו שואלים או מעלים נושא לדיון מתוך כל החובות בתחומי האחריות שבתפקיד ההורות, מה מוטל על ההורים בעיקר, או לקרוא לתת לזה שם הגדרה מעשית, תראו למידה פעילה מספר אחת. אל תדאגו, אני לא אשאל מה כתבתם, אבל אל תכתבו דברים לטפח ביטחון, להציב גבולות, זה באינדקס, אני מדבר דברים בשטח, במטרות מוחשיות. לא, תכתבו לעצמכם, בואו אנחנו נשאל בהמשך. אבל שוב, לא מטרות תיאורטיות, אלא מטרות מהשטח, במציאות. בשבילי, קודם כל שהילד יהיה בריא. בסדר, אני מניח שחשבתם או כתבתם כמה דברים. בואו נעיין בקטע בתלמוד, טקסט מספר אחד. עמוד 84. האב חייב בבנו דברים שחייבים לעשות לילד, למולו, לבדותו, ברית מילה, פדיון הבן אם הוא בכור, וללמדו תורה ולהשיאו אישה, ללמדו אומנות, ויש אומרים אף להשיתו במים. שחייה. מה אתם אומרים? מעניין, אה? דווקא שחייה זה מה ש... זה מה זה ייתן לנו את דור העתיד? נו, יש כאן בטח מהרשימה שכתבתם לעצמכם, בטח חסר משהו כאן, לא? בטוח שיש ברשימה שלכם דברים שלא כלולים כאן. רב, אולי היום היום נגיע, מזור, קורת גג. אז תראו דבר מעניין איך לומדים את הקטע מהתלמוד. יש כאן ברשימה הזו שני קטגוריות. קטגוריה דתית רוחנית וקטגוריה כללית. מה דתי רוחני? ברית מילה, פדיון הבן, לימוד תורה. אחר כך כללי, נמצא לו בן בת זוג, מקצוע ושחייה. שתי קבוצות. דברים בתחום הכללי ודברים בתחום הדתי. אנחנו נתחיל מהתחום הכללי. מה זה שלושת, מה המחנה המשותף כאן? בן בת זוג, מקצוע ושחייה. מה, איך עשו מזה סלט אחד? נראה קצת מוזר. מה המחנה המשותף? צריך לקרוא בין השורות, מה? שרוד, כן, או אפשר להגיד את זה במילה אחרת, עצמאות. זה רעיון, נכון? חובה של ההורה לגדל ולהדריך ילד שלא יהיה תלוי, אלא שיהיה עצמאי. בגיל הרך ילד מאוד תלוי, שכמה שהוא יותר מתבגר, נהיים יותר עצמאים. עד כמה תתפתח העצמאות שלהם, זה תלוי בהורים. יש הורים שמטפחים ומעודדים, כך החלטה, כך סיכון. ויש הורים שמתוך כוונות טובות הם חונקים, ומונעים עצמאות, ובעצם בזה מה הם יוצרים בלי להתכוון, המשך תלות שגם בן בוגר, ולא רק ב-13-14, גם ב-20-22. מרגיש שהוא לא מסוגל לבד. ואם זה לא נעים להיות תלוי, אז הוא מסתיר את זה, אבל בתוכו הוא חלש. למה עושים את זה אותם הורים? או כאילו אותם הורים. לכולנו יש תערובת, קצת מזה, קצת מזה. עושים את זה לטובת הילדים? את התלות שהם יוצרים? טוב מאוד, אז הם עושים את זה בעצם בלי לשים לב, הם חשים צורך להיות מקור סיפוק של עזרה. אני צריך למנוע מהילד מכשול, אבל בעצם
בגלל שאני רוצה להיות הורה טוב, שלא נותן לילד שלי לעבור קטע קשה של החלטה, וזה קצת תסכול, אני בעצם מה עושה? מקריב את טובת הילד בעצמאותו. אני לא נותן לו להתבגר. תעזוב, בוא אני אחליט לך, אני כמו שדיברנו פעמים קודמות, אני אסחוב לך, אני אתן לך את הכפית, אני אחליט בשבילך. כן, ואז ילד, יש מצב שילד עומד לקנות רכב, הוא יוצא מדעתו, הוא לא יודע, יחליט ברגע שאחרי שהוא יקנה, מה הוא יחליט? אבא תקנה לי אוטו וזהו. אבא שלי מומחה בזה. בסדר, כל הכבוד, אבל אין לו את הכלים. זה לא בעיה שאבא יקנה לו את האוטו, אבל היה יותר טוב שאבא רק ישלם על זה, והוא יבחר, כן? אבל זה מה שכתוב כאן בתלמוד. מה זה מציאת בן בת זוג? איך עושים את זה בשבילהם? מה, לרשום אותם לאתר של הקירויות? לשלם את ההוצאות של דייט או חתונה? זה חלק הכי קל, זה לא הכי זול, אבל זה הכי קל. אבל לא מדובר כאן על חובה לגדל ילדים, שימו לב, לא שיהיו נשואים, שיהיו ראויים לנשואים. זה התפקיד שלנו ההורים. שיהיו מוכשרים למערכת תקשורת של זוגיות באופן בוגר. במילים פשוט יותר באופן של כותרת, אנחנו צריכים ללמד אותם את הערך של חיי משפחה וחיי זוגיות. ולא רק איך, אלא גם את המה, עצם הזה החשיבות של להיות הורי אוהב והורי אחראי, איך וכיצד אנחנו צריכים לגדל את הילדים באופן כזה שהם יגיעו להיות מבוגרים ועצמאים מבחינה רגשית. איך קוראים לזה? למצוא בן בת זוג. זה כותרת מאוד כללית לזה. זה לא תכיר לו בחורה, תשלם לו חתונה ותקנה לו דירה. אין לו את הכלים שהוא יוכל לתקשר, שהוא יוכל להחליט, שהוא יוכל לשדר מה חשוב לו, שיהיה לו דברים שאצלו זה חשוב, בלי זה אני לא יכול, או על זה אני לא מוותר. כל הדברים האלו, את הבחורה, או שהאתר ימצא, או שהשכן יכיר לו, אבל את הכלים זה אנחנו. הלאה, ללמוד מקצוע. כמה אנחנו נוכל להיות המקור למימון? הם צריכים להיות עצמאים. נכון, אז אני ודאי שנשדר שבשעת הצורך אתה אף פעם לא לבד. אבא ואמא תמיד כאן, לא משנה בגיל. אבל הוא צריך להגיע להיות לעצמאות. הוא צריך להיות לשאת בעול ולהרגיש איך שהוא פועל, יש לזה השפעה על מה שהוא מקבל מהעבודה וכן הלאה. שימו לב, מעניין סדר הדברים. קודם בת זוג, קודם בן בת זוג, ואחר כך מקצוע. למה? כשאנחנו דיברנו בן בת זוג, זה לא להכיר לו את לא להכיר את הבן בת זוג, אלא לתת את הכלים של מה? של בריאות נפשית, רגשית. זה גם מבוא, למצוא מקצוע. ודאי שזה בא קודם. אנחנו לא נתנו להם את הכלים לתקשורת, החוזק הרגשי והעצמאי הזה, איך הוא יצליח ברעיון עבודה. אז קודם החוזק הנפשי, הרגשי והעצמאות, ואז עצמאות גם כלכלית. נעבור לדבר השלישי. ללמוד שחייה. תראו בטקסט 2. למה זה חשוב? אף להשיטו בנהר, שמא יפרוס בספינה ותדבע ויסתכן אם אין יודע לשוט. הוא יפליג, לא ידע וקרה מה שקרה, הוא לא ידע לשחות. נו, אז מה, כל אדם נוסע בספינה? זה הבסיס שאני צריך ללמד ילד. גם באותם ימים, זה אין... אין עבודות בכפר, כל אחד נוסע בספינה שזה נהיה הדבר. ונאמר שמאלה שנוסעים, שכן יוצאים בספינה, אז זה דבר כל כך מצוי שנופלים למים. אבל זה כותרת, הכוונה, זה שנופלים למים, זה אתגר שלא היה צפוי.
תלמד אותו להתמודד, שחייה הכוונה, זה דוגמה להתמודד עם אתגרים שלא יכלו לחשוב עליהם מראש. שוב, אז זה חוזק, להביאם לא רק לעצמאות, לא רק פרנסה, גם להתמודד עם מצב בלתי אפשרי. אין בלתי אפשרי. עצם זה שזה, יש לך את האתגר הזה, זאת אומרת, יש לך את הכוחות, תפעל. מה, מתחיל לשתות מים? במונחים של אותם ימים, מדברים על תביעה במים. במונחים של היום, אז אולי היינו אומרים, לא, תלמד אותו רק איך לנהוג. תלמד אותו גם איך מתמודדים עם מנוע חם, ואיך מתקנים, מחליפים גלגל אולי כשיש פנצ'ר. אז גם לא היינו מתכוונים לפנצ'ר, אלא שאתה יכול להיתקע בחיים, זה יכול להיות כותרת לנושא, שאם אתה יכול להיתקע, אז זה לא מיד סוף העולם. אם כן, אז הרשימה הזו שבגמרא מקבלת ביטוי, בואו נראה, נעבור בעמוד 87, תרשים 6.62, על המסך, למצוא בן בת זוג, מה זה אומר? לגדל ילד בוגר מבחינה רגשית, המסוגל ליצור מערכת יחסים זוגית ומשפחתית יציבה. אז זה עצמאות רגשית. רגישת מקצוע, לספק לילד כלים מעשיים והכרחיים להישרדות ולהצלחה בחיים. אתם דיברנו על עצמאות רגשית, גם עצמאות בתחום הפרנסה, ולימוד שחייה, ללמד את הילד כישורים הנחוצים להתמודד עם סיכונים בלתי צפויים. כמה חשוב שהילדים יהיו מוכנים, ערוכים ומוכנים לקחת סיכון. חשוב כל מיני מצבים שהעתיד יביא להם. אז אלו, הרשימה הזו, זה היעדים של הורות. ועל זה יש אמירה שכולכם מכירים, ובדרך כלל אומרים אותה לאחרים, ולא משייכים אותה לחינוך. תן לאדם דגים, והוא יהיה שבע היום. למד אותו לגדוג, והוא יהיה שבע בהמשך חייו. בדיוק, זה מה שאנחנו צריכים להתייחס לילדים. שידאג להם למזון וקורת גג, ולפתור את הסכסוך ביניהם, ולהבריק במקומם, ולשחוק. ודאי, נתת לו דגים, או לימדת אותו לדוג. רגשית, כלכלית, ועם הפתעות. זה קיים בכל תחומי החיים, גם בתחום, לא רק בתחום החומרי. אנחנו רוצים גם בתחום של הערכים. אנחנו לא, זה לא יחשב הצלחה אם הילדים יכבדו ויזכרו לטובה את הערכים של ההורים שלי. או ההורים שלי קידו שמשהו אצלה מאוד חשוב. ההורים שלי והסבא, או מה זה? אצל אבא שלי, הסבא, האמא שלי, לכבד. זה טוב שהוא זוכר את זה, אבל אני צריך לדעת שאצלי ערכים של לכבד הורה. אצלי יהדות, קידוש, מה שיהיה. שזה לא יהיה יהדות של ההורים שלנו. את זה אנחנו לומדים כבר מאברהם אבינו, מהאבא הראשון. הראשון שאנחנו, הוא לא, אדם הראשון היה לפניו. אבל אדם הראשון לא מכונה אבינו. למה? מהאבא של האנושות. כשמסתכלים על הילדים, ואז אנחנו קובעים איך אנחנו נקרא לו. מה יש לו לספר לילדים שלו? קין ועבר. ואיפה אנחנו רואים את, לא ראינו, לא למדנו ולא ראינו את המחויבות שלו לילדים. אצל אברהם, תראו בקטע טקסט 3 בעמוד 87, מה אומר עליו אלוקים? כי ידעתיו למען אשר יצווה, זאת אומרת, יצווה, ידריך, ינחה את בניו ואת ביתו אחריו. המילה אחריו. מה יהיה אחר כך? לא כשהוא שם בשכונה. ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. נעבור מיד קטע הבא.
88, תק 3 ב', והיינו אשר יצווה את בניו וביתו אחריו, עד שגם אחריו, כשלא יעמוד עליהם, כשהוא לא יהיה בסביבה, ישמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. לא משום שירצו לעשות רצון אביהם אברהם, אלא שיעשו משום שהוא צדקה ומשפט, ושזה הדבר הנכון. לא, אתה אומרת, כמה נחת יהיה לנו לשמוע שהיה הזדמנות לבן לרמות, והוא יגיד, לא רמיתי בלשם. אני יודע, אבא שלי היה מאוד, מאוד מתאכזב, אם הוא היה יודע שרמיתי. זה נפה לשמוע, נכון? אבל זה אמת שזה צריך להיות מאכזב. לא רמיתי בשאבא לא היה אוהב את זה, ושהסבא היה מתהפך בקבר? לא רמיתי בשזה לא נכון לרמות. זה אני. אז צריך לצאת, לא ליפול בשטחיות הזו, וואו, הבן שלי כל כך מכבד, כל כך מתחשב בערכים שלנו, זה נעים, אבל כלים, אנחנו צריכים לתת להם כלים שזה יהיה ערכים, ערכים שלהם. אנחנו יכולים, כשהילדים קטנים, להכריח אותם להיות מנומסים, לשתף בצעצועים ולהגיד תודה, סליחה ובבקשה, אבל אנחנו צריכים לחשוב מה יהיה כשאנחנו לא באזור, כשהם יהיו גדולים יותר. בגלל שאם כל מה שהם עושים זה בגלל הסמכות החזקה, וזה מה שגורם להם לנהוג, אז אנחנו עוד לא הגענו. אז איפה צריך לשבח את הילדים בהמשך למה שלמדנו קודם, נותת להם קומפלימנט על זה שהוא נתן צעצוע או נתן תור לאח שלו באופניים, למה? פעם אחת אבא היה שם, האמא הייתה שם, ראה עכשיו התור של זה, והוא מיד נתן. מגיע קומפלימנט, כן. פעם אחת לא היה צריך את המעורבות של האמא, והילדים לבד אמרו, תור, אני, עכשיו אני, אחר כך אתה. כאן מגיע קומפלימנט פי כמה. כך אנחנו נחזק את זה, וואי. למדתם, הפנמתם, אנחנו צריכים לתת להם כלים, לא רק שיהיה עכשיו שקט בסלון. אני לא יודע אם זה קרה לכם, אבל לי זה לא קרה. אצל הילדים שלנו, אחרי שהם גדלו וכבר בלי חיתולים וכבר התרגלו ללכת לשירותים, זה לא הגיע שפתאום בגיל 8 היו צריכים עוד פעם חיתולים. למה? אבל אמא לא שם, אבא לא שם, הם לא משגיחים, פשוט שהוא יפנים את הערכים של היגיינה וניקיון. אז בדיוק אותו דבר, צריכים להעתיק את אותו מודל על עוד ערכים, ולגדול על כמה שגודלים, אז הערכים יותר משמעותיים בתחומי, בכל תחומי החיים, בתחומי החברה, בתחום המוסרים. אז בואו נזכיר לעצמנו, מה למדנו עד עכשיו, ואני רוצה לשאול את עצמנו שאלה אחת, האם כל זה שייך ותואם רק או במיוחד לבית יהודי? זוכרים, סך הכל אנחנו היום פעם שישית נפגשים, אז אנחנו זוכרים. הנושאים הללו שייך דווקא לבית יהודי או לכל בית אנושי? אם אתם לא זוכרים את הנושאים האלה בהרחבה, יהיה זמן בסוף השיעור אפשר לעשות באמצעות המסך את החזרה על כל ששת השיעורים. אבל גם מי שאינו יהודי והיה משתתף איתנו במפגשים שעד עכשיו, היה מזדהה והוא היה מקבל תועלת, ואולי גם היה מצדיע ליהדות שאלפי שנים כבר אילו ערכים ולא חיכו לפסיכולוגיה המודרנית. עכשיו אני מבקש מאלה שמי שלא יהודי שיעזוב, שאנחנו נדבר רק דברים ששייכים לנו. האתגר של לגדל ילדים יהודים. למה זה אתגר? יש לנו היום דור שלם, אני לא מדבר על אלה שנמצאים כאן וגם לא בזום, בפרט שאני לא יודע, אבל יש לנו היום מאוד מצוי הורים שהם עצמם לא קיבלו חינוך כזה, או קיבלו רק על קצה המזלג.
אז בואו נשאל את עצמנו ונעורר את חשיבה, מה זה חינוך יהודי ואיך זה מתבטא. I may not be fully observant, but I'm passionate about Judaism, and my Jewish identity is very important to me. My wife and I are continually learning and growing in our relationship to Torah and mitzvot, and we try to inculcate these values into our home. I want my child to have a strong Jewish identity, to know who she is and what she represents. Obviously, the influence in our home is vital, although that's no guarantee once she leaves the nest. Sending her to Jewish school would seem to be important, but well, results have shown that it's also not fail-proof. I look at the multicultural melting pot out there in the world and I wonder, how will she cope? Will she lose her Jewish identity? What kind of lifestyle will she choose? I'm concerned for Angie when she leaves home. It happens so quickly, you know? Is there more I could be doing? להיות יהודי זה לא כמו, זה לא דומה לידע ומיומנות של שחייה. זה לא להגיד הומור יהודי זה משהו אחר. זה דבר עיקרי, זה בסיס, וזה ייעוד, מטרה. איך אנחנו מעביר את זה, מעביר את זה לדור הבא. תראו לעצמכם, אני אם לא ידעתם מאמן ספורט, ואני גם יודע לנגן פסנתר. באו הורים ורשמו את הילד לאימון ספורט. שבוע, שבועיים, אחרי כמה שבועות, ההורים באים לאסוף את הילד, ואני אומר לילד, נו תראה להורים מה למדת, קופץ לפסנתר ומנגן, או-הו, משהו חלומי, אפשר להיות פעורי פה, מה ההורה אומר? לא בשביל זה הבאנו אותו לכאן. רשמנו אותו לספורט, לימדת אותו פסנתר? אנחנו צריכים לחוש, נתנו לנו ילדים, פיקדון, לטפח ילדים יהודיים, לטפח דור יהודי. אנחנו לא יכולים להסתפק שנגדל ספורטאים או מוזיקאים. זה לא יכול להיות תחליף. לא מדבר שצריך למצוא את הדרך, אם זה מה שחשוב לנו, מוזיקה או ספורט, אבל זה לא יכול להיות המאפיין. זה מה שהם. אז אנחנו צריכים שהם יהיו מנומסים, מוסריים, אבל שהם יגדלו ילדים יהודים טובים. כל הצלחה שלנו בתחומים שונים, להרוויח כסף, להיות מוסרי וכל הדברים הנחוצים, זה לא יהיה תחליף. אנחנו צריכים גם לטפח את הזהות הנשמתית, הרוחנית. בואו נקרא טקסט 4, עמוד 88. החינוך מטבעו הוא לקבוע בנפשו של הילד עקרונות ויסודות שמהם אין לזוז בכל מקום ובכל זמן. בנוגע לבני אדם בכלל, אלה הם עקרונות הצדק והיושר. ובנוגע לבני ישראל בפרט, העיקרון הוא האמונה האיתנה בהשם אחד ובתורתו, שזאת התורה לא תהיה מוחלפת, זאת אומרת שהתורה זה דבר נצחי ולא דבר עתיק שלא רלוונטי היום. החינוך של הילד היהודי תחילתו היא החדרת ההכרה שהתורה היא חיינו ואורך ימינו, ולכן מובן שאין דבר בעולם החשוב לאדם יותר מהתורה. אין דבר העלול לשנות את התורה כשם שאי אפשר לשנות את החיים, כי אין דבר החשוב מן החיים. מה זה תורה של כל כך הרבה זמן, הסבא של הסבא שלי, מה זה אותו דבר היום? מכירים את זה? כן. הסבא של סבא שלך אכל מהפה, הסבא שלו גם, וזה עד היום לא השתנה, למרות כל התח, אף אחד לא התחיל לאכול מהאוזן. יש דברים שלא משתנים, ומהם זה המאפיין היהודי, והתוכן, הממות היהודית. סבא, אם הורים ואומרים, רגע,
מי נתן לנו זכות לכפות את האמונה שלי על הילדים שלנו? שיגדלו ויבחרו. תשובה, מי נתן לנו רשות להכתיב לילד שהוא חייבים ללכת לבית ספר גם אם לא מתחשק? למה אם הילד לא אוהב להגיד תודה, אז אנחנו אומרים לו עוד פעם לא תקבל את השני, אם לא תגיד תודה על הראשון? בגלל שמה, זה, אנחנו חזקים יותר, זה לא ניצול. עדיין, אנחנו יודעים את התשובה. זה לטובתם, זה למקסם את היכולת והפוטנציאל שקיים בתוכם להגיע למימוש עצמי. אז נכון, זה התשובה. כאשר אדם לא מנצל ולא ממצא את הפוטנציאל האנושי שתמון בו, במידה מסוימת זה טרגדיה. הוא לא יהיה מה שהוא נועד להיות. אז אנחנו נותנים לילדים, ובשלב ראשון לא שואלים אם רוצים, אלא אומרים להם, זו הדרך. בסופו של דבר, ילדים יעריכו. צריך הרבה סבלנות. בסופו של דבר, אותם ילדים שמתלוננים על ההורים, מתבגרים עוד קצת, יש להם ילדים והם מעריכים ומודים, שהם קיבלו את המתנה הגדולה, והיא להיות מה שהם. אז ככה זה גם בתחום של היהדות. להדחיק את היהדות, לא לתת לזה ביטוי, זה כמו למנוע את המתנה הנפלאה של המימוש העצמי המלא שלהם. אנחנו רוצים ומחפשים לתת לילדים את היהדות באופן שתאפשר להם להפנים, כמו בדברים הקודמים שדיברנו, שהוא יהיה עצמאי, בעניין של עצמאות הרגשית והבן בת זוג, גם שהם יהיו יהודים עצמאים. ולא, כשמגיע ליהדות, זה הכל תלוי בסבא, זה הכל כבוד של האבא. זה יהדות, או הרגע שהאימא, או אימא שלי בהדלקת נרות, זה ממש היה חשוב לה. טוב מאוד שזוכרים את זה, אבל המטרה שלנו, שזה יהיה מבוא להפנמה, שזה יהיה שלי. משימה קלה, קשה, אולי יותר ממה שהייתה אי פעם. אז בואו נראה עד כמה, מה המצב שלנו היום. טקסט 5, עמוד 89. יהדות אמריקה, כותב, כן, העורך דין המפורסם, יהדות אמריקה נמצאת בסכנת הכחדה. בדיוק כשיהודי אמריקה השיגו כל מה שעליו חלמו אי פעם, קבלה, השפעה, שפע, שוויון, כתוצאה, מה גורם לזה? משיעורים מרקעי שחקים של נישואי תערובת והתבוללות. בנוסף לקצב הילודה הנמוך ביותר מבין כל הקהילות הדתיות או האתניות בארצות הברית, העידן של השפעה יהודית עצומה על החיים בארצות הברית יגיע בקרוב לקיצו. מחקר אחד שנערך באוניברסיטת הרווארד צופה שאם המגמה הדמוגרפית הנוכחית תמשיך, הקהילה היהודית האמריקאית תמנה פחות ממיליון איש ואפילו פחות מ-10,000 איש בשנת ה-300 לארצות הברית שנת 2076. תחזיות אחרות צופות שבתחילת המאה הבאה החיים היהודים באמריקה יהיה צל חיוור של הקיום התוסס כיום. הם יהיו מורכבים בעיקר מכיסים מבודדים של קהילות חרדיות. יהודים עמדו בפני סכנות בעבר, אבל הפעם ייתכן שאיננו מוכנים להתעמת עם האיום האחרון לקיומנו כעם, משום שהגורם העיקרי לסכנה זו הוא ההצלחה שלנו כאינדיבידואלים. היסטוריה ארוכה של קורבנות לימדה אותנו להתגונן מפני אלה המבקשים להשמיד אותנו מתוך שנאה. אכן ההיסטוריה צרפה את הזהות היהודית כך שתהיה תלויה הרבה יותר מדי ברדיפות מצד אויבינו. היום לעומת זאת, האיום החמור ביותר מגיע לא מבקשי רעתנו, אלא למאלה המבקשים בלי כל כוונה רעה, להרוג אותנו בחמלה על ידי כך שהם מתבוללים בתוכנו, מתחתנים איתנו ונתמאים בנו מתוך כבוד, הערכה ואפילו אהבה. אני לא בטוח שאני מסכים עם המסקנה, אבל התופעה בעייתית.
שלא לא מרגישים שאנחנו צריכים לברוח, להתחבל, על מנת להיות מה שאנחנו מקובלים יותר מאי פעם. זה דווקא קשור לפרשה שנקרא השבת הזו בבית הכנסת. פרשה הזו חותמת את ספר בראשית, ושם מסופר שיעקב אבינו נפרד ונותן ברכה לנכדים, לאפרים ומנשה. ויש שם עניין מעניין, זה לא זמן עכשיו לעשות מזה שיעור בפרשה לשבוע, אבל יעקב אבינו, היה לו היסטוריה, סבל מעשיו אחיו, ברח עם ורצה להרוג אותו. למה? בלי שלקח לו את הבכורה. אז הוא ראה מתח בין אחים. אחר כך, בילדים שלו, הוא ראה יוסף ושאר האחים. קנאה וכל הסיפור של יוסף. עכשיו הוא בא לנכדים, והוא גם נותן עדיפות לצעיר לאפרים יותר ממנשה. זה לא נתפס. רק צריך להבין, לחפור לעומק קצת, לראות מה בסוד העניין כאן. ואז רואים שיש כאן איזושהי תפיסה, לא מבוגר, צעיר, אלא איך מתמודדים. אפרים ומנשה משדרים, השמות שלהם משדרים תפיסות שונות, איך להישאר יהודי גם בנחר. וזה יוסף אומר שהתפיסה הזו תעזור יותר, ויעקב אומר שהתפיסה הזו תעזור יותר, וזה הדו-שיח ביניהם. על רגל אחד, ככה על צי המזלג, הם מסתכלים בסיבה שהגורם של השם שלהם, מנשה קיבל את השם למוסף עם מנציח רגש, כי נשני אלוקים מבית אבי, והקרא שמו מנשה. הוא היה במצרים, הוא הרגיש מנותק, הוא הרגיש רחוק, ומתגעגע, אז קרא לו, נציח את הרגש הזה. כשנולד אפרים, הוא נציח רגש של, כי הפרני אלוקים בארץ עוניי, ויקרא שמו אפרים. אפילו שאני תקוע, אפילו שאני בנחר ובדידות, אבל הנה, כאן בניתי, כאן הצלחתי. עכשיו השאלה, מה יעזור יותר? מה המסר לדורות? מה ייתן להם לשרוד? זה שיהיה געגועים הביתה? זה שיזכרו את העבר? או שיגידו, איפה נמצא, אני צריך לבנות יהדות. אז יוסף אומר, תן למנשה, שהתגעגעו, זוכר מעצמו, כשהוא עמד לי לפני איזה אתגר מוסרי, הוא נזכר באבא. יעקב אומר לו, זה חשוב, הגעגועים, אבל הכי חשוב, לדעת איפה שאתה נמצא, ולא משנה, אתה תהיה מה שאתה, ותבנה כמוך. איך אנחנו מברכים את הילדים? יש כאלה שמברכים את הילדים לפני קידוש, בשלי שבת, יש כאלה שנוהגים לברך אותם, לתת להם ברכה, מיוחדת לפני כל נדרי. מה הברכה שמברכים הורים יהודים? ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה, ישמח אלוקים כשרה רבקה כרחל ולאה. אז בואו נראה בטקסט עמוד 100, בטקסט 1ב, להבין קצת למה דווקא אפרים ומנשה נתייחדו שיברך איש את בנו שיהיה כמותם. והנה, אפרים ומנשה נולדו ונתגדלו במצרים, ארץ טמאה ורחוקה מאוד מהאמונה, ואביהם משנה למלך, ובענייני המלוכה היו באים אצלו שרי מצרים וחתומיהם, שהיו משוקעים בכמה מיני טומאות וכישופים, ואור פני קדושת יצחק אבינו, ויעקב אבינו עדיין לא ראו, אלה גדלו במקום לגמרי מנותק. וכשבא יעקב אבינו למצרים, הוא בחן וראה באפרים ומנשה, שלא נמשכו כלל אחר תומת מצרים, לא נהיו חלק מהנוף של מצרים, ולא נתפעלו, זאת אומרת לא הושפעו, לא למדו כלל ממנהגי ונימוסי מצרים, ושריהם, חכמיהם וחותומיהם, ועד הרבה, גודלו וחונכו בדרך התורה והעירה, עם ערכים שלנו, על ברכי יוסף הצדיק אביהם. וראה גודל צדקתם וקדושתם שהם כבר במדרגה שרואים להתחשב ולהימנות בתוך 12 שבטי עיקר הקדושים והטהורים. ובוודאי עמדו בזה ניסיונות וקשיים גדולים, ובכל זאת התגברו על כל מכשולים ומניעות, ודרכו אך ורח בדרך הקודש של אבותינו הקדושים כפי שלימדם והדריכם אביהם הצדיק. וכם כוונה זו יכוון כל איש בברכו אל בניו ותלמידיו וכל איש ישראל שילכו אך ורק בדרך התורה הקדושה ולא ילמדו ולא יתפעלו כלל מהעוזבים דרכי יושב.
ליוסף היו יותר משני הילדים האלו. על שניהם אמר יעקב, אלו יהיו הנכדים שאלו יקבלו מעמד של בנים. כשיכנסו לארץ ישראל, הם יקבלו חלק כמו אחד הבנים. והשאר הילדים הם נכדים. מה מיוחד? הוא אמר, אלה הילדים שנולדו עד שבאתי למצרים. הוא בא עם כל החמולה, עשו איזה שטט, עשו עיירה יהודית. אבל אלה שגדלו בתור עצמם, בלי תלות בסביבה, או, אלה זה איכות מיוחד. אנחנו מברכים כאפריים וכמנשה. אנחנו רוצים ומאחלים שהילדים יהיה יהדות משלהם, לא רק כחלק מהשתייכות חברתית, שכונתית וכן הלאה, שזה משהו פנימי, שהם הם, הם, הם מעריכים את הערכים. אז יש לנו ניסיון, התמודדות, פעם היה של עוני ומצוקה, היום יש לנו של שפע. שפע ועשירות. אז מה יכולים לעשות הורים? מהם השיטות הטובות שנוכל ליישם כהורים השואפים לגדל את ילדינו כיהודים גאים ועצמאים? מה שאנחנו רוצים להביא לכך גם למנוע התבוללות, כן? אז מה בדרך כלל הורים אומרים? בית ספר יהודי, זה נכון, אבל בנוסף לבית ספר, בנוסף להעברת ידע, יש עוד. מה אנחנו עושים כהורים? חינוך מספק, צריך לספק תחושה של מסוגלות יהודית. להיות, לדעת מה? לדעת איך. אי אפשר לשנות דברים שקיימים מאז תחילה דרכו של עם ישראל. סתם, שבת, חג, בית כנסת, בסדר? אף אחד לא ישנה את המילון. אז השאלה, הילדים יודעים איך לאכול את זה. האם הם נחשפים לדעת מה זה? מה עושים עם כיפה? מה עושים עם תלית? איך מחזיקים סידור? אני לא יכול, אני תמיד נזכר בזה שהיה לנו בר מצווה בחב"ד גט, הרבה הרבה שנים, והילד עלה לארון הקודש להוציא את ספר התורה, ופתאום אחות שלו הקטנה עומדת שם על הבמה לידו, בת 8-9, בכל מתוק הזה, היא מסתכלת, אבא, מה זה הצינורות האלה שהוא מחזיק? ילדה טובה, באמת ילדה מתוקה. מה אנחנו רוצים ממנו? היה כאן, זה כבר היה כאן בבניין, בכנס, באתי, היה בר מצווה, והנח, עזרתי לסבא להניח תפילין, אז שואל אותו אחד הנכדים האחרים, שואל לו בר מצווה, סבא, מה הוא שם לך לראש? אנחנו רוצים לתת לילדים שלנו מסוגלות יהודית, הכוונה, לדעת את הדברים שיהודים עושים, והם כיהודים יתקלו בהם, שהם לא יגידו, הסבא שהיה יודע מה לעשות עם זה. איזושהי התמצאות. אז נכון, דוגמה אישית, הרבה פעמים מדברים על זה, אבל בנוסף לזה, אתם יודעים שיש מאכלים שנחשבים מאכלים יהודים? אז אי אפשר מזה לגדל דור, מזה שאוכלים מצבור בצ'יקן סור, כן? אנחנו מדברים על מהות, על DNA רוחני, וזהות זה עוד אפילו יותר, מה? קשה פה יש גם, נכון, אני מסכים שקשה. היום בארץ כבר לא כל כך כמו שהיה פעם, כשאנחנו היינו שם, אבל בכל זאת, כן. אז זהות יהודי זה גם לא רק שמירת דת. צריך לבטא את משהו בלעדי ליהודים. גם דוגמה וגם טירונות. טירונות יהודית. שיהיה. זאת אומרת, כן, אז הבאנו אותו למשהו. אתם יודעים שבעשרת הדיברות,
שזה כולם, אני לא צריך כאן שום הקדמה, לא אמרו לנו להיות בני אדם טובים, מאמינים ומסורים, מסורים. מה מדברים שם? דברים בשטח. מה לעשות? מה לא לעשות? לכבד אבא ואמא, לא לגנוב. אנחנו לא אומרים לילדים שלנו, תהיה נקי. אנחנו אומרים לא לצחצח שיניים. ואנחנו מקווים שזה יהפוך להרגל, לאכול בנימוס, להגיד סליחה ולהגיד תודה. גם בחינוך יהודי. לא מספיק לומר, תדעו לכם שאנחנו מאמינים, אנחנו מכבדים את אלוקים, תהיו יהודים גאים, אלו כותרות, אולי סיסמאות. אנחנו צריכים לרדת לפרטים, לעשות תירונות ממש, לאמן אותם. אז בית ספר חשוב מאוד, זה חינוך וידע. עכשיו בנוסף לזה אנחנו נוסיף גם אקשן. איך להיות, לא רק מה לדעת. אני יכול לספר לכם סיפורים מכאן עד מחר בבוקר, דברים שאנחנו נתקלים בהם מבני נוער שמעוניינים, פתאום שמשהו נדלק בהם איזה ניצוץ, ומעוניינים ולא יודעים ממה להתחיל, לא יודעים מה להתחיל. ידיעות גם, אני עכשיו דווקא יצא לי בשבת האחרונה לספר, אני לא יודע, זה בטח כבר הולך 28 שנה אחורה, היה אצלנו בסוכה אורחים, ודיברנו על בסוכות שיש אושפזין. אז הנושא היה משה רבינו, ודיברתי עם ההורים, והיה שם ילד קטן, והוא שואל את אמא, מה, הוא מכיר את משה? את הדוד משה שלנו, הוא מדבר עליו כל הזמן. נו, אבל מה, ההורים האלו, אני ממש נותן להם קומפלימנט, הם לקחו את זה ואמרו, אופ, זהו, נדלקה נורא, היום הילד הזה לומד תלמוד, הוא אומר, הוא גדל כבר, כן? הוא לא גר בטורונטו כאן, הוא עושה שיעורים בתלמוד, אלא רגע, באנו לטורונטו, מה זה הילד אומר, הוא מדבר לכאן משה רבינו, אומר, דוד משה, הם התעוררו, אבל יש לנו כל מיני מצבים כאלו, ילדים בגיל מבוגר שרוצים, ואין להם במה להיזכר. אז יהיה, מה החג הבא? פורים, כן? ט"ו בשבט. אבל מתי? קריאת המגילה, מה זה מגילה? בלילה, ביום, גם וגם, מה זה משלוח מנות? זה כמו בסקט ששולחים מדי בכל מאורע אחר? אז יכול להיות שההורים יכולים להסתדר את זה, ולהסתדר ולקיים את זה. השאלה אם הילדים יהיו מודעים ומעורבים. טירונות. כן, סוד היהודי, זה מבוסס על עשייה. איפה יש עוד אומה שכל ילד יודע היסטוריה שלפני 3,000 שנה יצאנו ממצרים? איך זה קורה? זה שיש לילה אחד בשנה שיושבים ומספרים, ויש 8 ימים שאוכלים משהו אחר, ולא אוכלים זה. 9 באב, זה כולם יודעים מחורבן בית המקדש, יש ימים שלא מתחתנים. אז נכון, יש לפעמים, יש זוגות שמתלפנים לשאול על תאריך מתאים לחתונה, הם רוצים לדעת אם זה לא 9 באב, שמתי החתונה, הראשון לינואר. איך הגעת לתשעה באב? הוא בכלל לא יודע מה זה 9 באב. אבל הוא יודע שיש ימים שאצל יהודים לא מתחתנים, וזה גם משהו. אז ביטוי מעשי, זה התשובה, זה לא קל. אבל זה לפעמים שינוי או תוספת באורח החיים. תראו מה בעמוד טקסט 6, עמוד, מה זה? 90, כן? קטן שאין צריך לאמו, ילד שכבר לא תלוי באמא, וגדול, חייב בסוכה. יודע לנענע, יודע בלולב, יודע להתעטף, יודע בציצית, יודע לדבר, אביו מלמדו שמע. מה זאת אומרת? לא מדברים כאן, הוא כבר, יש לו מפותח, אינטלקטואלי. מה מדברים כאן? יש לו יכולת ביצוע. כמה שהוא מסוגל, ככה אנחנו נרגיל אותו. טירונות יהודית. למה מקיימים מצווה?
ומה המשמעות, זה נחכה עד שהוא יהיה יותר מפותח שכלית. אבל לבצע, כמו צחצוח שיניים, אנחנו מתחילים מלמדים אותו על מה שיכול להצטבר, ומה שזה יעשה לחניכיים, כן, כשהוא יגדל, השיננית בארץ הרופא שיניים תלמד אותו, אולי גם אנחנו, אבל מה אנחנו מלמדים מההתחלה? ככה, ככה עושים, אתה כבר גדול, אתה קטן, האמא עושה את זה בשבילך, אתה גדול, אתה עושה את זה לבד. הרב, זה מתקשר לנעשה ונשמע, בדיוק אותו עניין. נכון. אז לקחנו דוגמאות של שייך לגיל הצעיר, בגיל מבוגר אי אפשר שהורים יצפו להשפיע על ילד בגיל 25, פתאום יאמץ התנהגויות מסוימות, שכשילד בגיל מבוגר יותר, אז, כמו שנתעסק בזה קצת, בהמשך קצת, אז צריך להגיע מבין גילם ולא מהורים. אבל כשאנחנו מדברים על, ילדים שעדיין מתחנכים בגיל צעיר יותר, אז כן, עושים לא רק תיאוריה ולא רק מושגים, אלא פרקטי. זה לא קל, אני בטוח שזו המחשבה הזו שלא קל עוברת כל פעם, או לפני הקורס, זה לנו גם. אבל לגדל ילדים ולהתעורר בלילה זה קל, ולא לישון ולהכיל אותם כל שעתיים זה קל, אבל זו ברכה. אז ילדים יהודיים זה ברכה פלוס. ולגדל אותם זה השקעה פלוס. הרבה פעמים שומעים את העניין, אנחנו נשאיר להם את הבחירה. אפשר ללמד אותם את המורשת, וכשהם יגדלו, שיתרגמו את זה למעשה. אנחנו מדברים היום על משהו גישה שונה. לאמן אותם להיות יהודי באופן מעשי, ותשאיר להם את הברירה אם לעזוב את זה. יש בנושא שבכלל לא קשור לנושא שלנו, תרומת איברים. ברוב העולם, אז הם מנסים לעודד ולחנך שאנשים יחתמו שהם מוותרים על נותנים את האיברים שלהם. יש מקומות מסוימים בעולם שהחליטו לא לחכות לזה. אנשים לא מלמנים תופס ולא שולחים. עשו שהברירת מחדל לזה שמבטרים. מי שלא רוצה, שמלא תופס. מה התוצאה? הבדל גדול, מ-12% ל-99%. 12% מילאו תופס ואמרו כן, אבל אם זה הסכמה שבשתיקה כזו, אז אחוזים הרבה יותר גבוהים. אז אותו דבר, אתה רוצה לתת לילדים רק מושגים, ושהם יגדלו שיבחרו לא לעשות את מה שעושים אינם יהודים, אלא לבחור בשלנו, ההפך יותר יעבוד. תרגיל אותם לפרקטיקה היהודית, תרגיל אותם למעשה בשטח כמו שיהודים, ואתה לא שותר, כשיגדלו הם ימרצו לוותר על זה, אז הם יוותרו. אבל להשאיר את זה שאולי אחר כך הם יבחרו בזה, אז תראו, אומר רש"י בתלמוד, עמוד 91, טקסט 7, אין חינוך קטן, ההגדרה של חינוך זה, כדי להניגו שיהיה סרוך אחרי מנהגו לכשיגדיל, שהוא ייכנס לשגרה, וכשהוא יגדל, הוא ימשיך בזה. אז בקיצור ולעניין, אם אנחנו רוצים שלילדים שלנו יהיה עצמאות גם ביהדותם, צריכים להרגיל אותם לא רק לדעת על יהדותם, אלא לתת לביהדות ביטוי מעשי. אתם יודעים כולם שאני יכול לתת לכם הרבה דוגמאות. הכנתי רשימה, ולרשימה הזו יש 613 דוגמאות. תרי"ג מצוות, אבל אי אפשר, אף אחד לא יכול להגיד לאף הורה על איזה הילוך להתחיל ובאיזה מינון. לכן אנחנו מדברים על המושג, כמה המינון ובאיזה קצב, זה הורים צריכים להחליט. אבל לחיות בתקווה שהם, יהיה להם הרגשה טובה מאיך שהיה נראה חג השבת, אולי כשהם יגדלו, הם יבחרו בזה, אז הסיכויים בדרך כלל הרבה יותר נמוכים.
אז מה התשובה? זהו, אבל אי אפשר, צריך באמת להיות במקום הזה. איזה מקום? במקום הזה של לעשות את כל המצוות. כן, אני אמרתי שאני לא נותן את הרשימה. אבל אני מסכים איתך שבפעם אחת לעשות שינוי קיצוני זה לא יעבוד. אבל יש כל כך הרבה דברים שהם לא משנים, הם לא דברים שמשנים את כלל החיים, והם מוסיפים נקודות אור. באמת, מה יקרה אם בפורים אנחנו מסתכלים בלוח, ויודעים שבפורים זה, יש קריאת המגילה, ומרעישים ברעשנים, וגם בערב וגם בבוקר, ושולחים משלוח מנות, לא רק מטלפנים לקנדסטור, שלחו בסקט למורה, ולוקחים את הילדים, ושמים אוזן המן, ובקבוק מיץ, והולכים למסור. זה לא שינוי חיים דרסטי. פתאום הילד ידע שפורים, זה לא רק בבית ספר, הוא שמע סיפור, ולא, וזה לא רק משהו במוזיקה, אלא זה היה כרוך בעשייה. אותו דבר פסח, פסח אנחנו בין כך עושים. אז אמא מתעייפת מלנקות לפסח, מה יהיה אם ניתן בשבוע שלפני פסח לכל אחד מהילדים, יהיה איזשהו תפקיד נוסף, כל השבוע אתה עושה את התפקיד הזה, בגלל שעוד מעט פסח היום אתה מנקה את המגירה, את המדף. אנחנו בין כך עושים את זה. אז פשוט לחשוב איך אפשר לערב אותם. אני מסכים שיהיו דברים שאולי בפורים לא הלכנו לבית כנסת, ועכשיו כן אלך, אחרת מה יישאר מפורים? אבל אז יש מספיק דוגמאות שאנחנו יכולים כן לאמץ, בלי להגיד, וואה, זה לא מציאותי, מה, אני אהפוך פתאום לדוס? בכלל זה מפחיד, נכון? אבל לקחת את השבת ולעשות אותה קצת יותר, וכל אחד עם הדוגמאות שלו. ודאי שאם אתם רוצים שאני אפרוס לכם את התוכנית, אז יש לי את התוכנית לשבת מההתחלה ועד הסוף, לחבות את כל המכשירים, ולא להשאיר אור, ולא להדליק ולחבות, ולא פלאפון, ו... אבל, אז אני לא נכנס לפרטים האלה, אבל תארו לעצמכם, עם שולחן שבת, לא משנה אם הוא חצי שעה או שעה וחצי, עם שולחן שבת היה בלי טלפון, ובלי טלוויזיה, ובלי טכנולוגיה. אתם יודעים איזה שעה וחצי זה הייתה אצל הילדים? א', תקשורת בכלל, שמדברים עם בני אדם ולא עם מסכים. אבל ב', המושג ששבת, תגידו, אצל אלה ששומרים בשלמות, שבת בלי טכנולוגיה, התחבר, אנחנו עשינו שבת רק שעה וחצי. בסדר, אני לא בעד. כן, אז לא מבקשים ממני חותמת. אבל נתנו להם מושג. אבל אם אתה אדם, לא. אז זה בטלוויזיה, וזה בטלפון, וזה קידוש, וזה בית, אני אגיד לכם שלא צריך לאכול כשר, לא תבקשו מני כאלה, אבל עוד לא אוכלים כשר. אבל בשבת, האוכל רק כשר, והילדים רואים את זה, ונותנים להם לפתוח חבילות, ורואים את הסימן, אז שהם יגידו להם אוכל כשר, הם ידעו שזה שייך לעם ישראל. אז קצת ירצירת, וקצת לעשות יותר אולי גם, כמו הדוגמה של פורים, וכן, לערב אותם בדברים שאנחנו עושים. בהחלט. מה יש? אנחנו הולכים, כשאנחנו מכינים ילדים כאן לבר מצווה, אנחנו לוקחים אותם לסופרמרקט לעשות קניות, ונותנים להם לבוא עם מוצרים מסוימים, שיהיה כשר. זו חוויה שלמה, והיום ההורים יכולים לעשות את זה 5 שנים לפני הבר מצווה. שהולכים לקניות, אז מה הילד בדרך כלל עסוק? הוא אומר, מודיע לאמא את מה הוא רוצה מהמדף הזה ומה הוא רוצה מהמדף הזה. האמא יכולה לתת לו תפקיד, אנחנו צריכים למצוא עוגיות שקשר, איך נדע? פתאום הוא לא, אולי לא יודע מה זה קשר, אז יסבירו לו, אחר כך יש סימן או יו, ויש אימדי, זה דיירי, בלי כן הוא עוזר ובינתיים הוא נחשף. אז אני בטוח שכולכם עושים הרבה. נכון שצריך לעשות עוד, אבל את מה שעושים לערב את הילדים בטירונות היהודית, יש לזה השפעה עצומה.
אתם יודעים שישנם אנשים שבכלל מדברים בסגנון לגמרי שונה בכלל, ואומרים, מה זה יהדות? יהדות זה לזכור את השואה. היום אולי קצת פחות, לפני 30 שנה יותר, שידעו מאיפה הם באו, אתם מכירים את השורה הזאת? שידעו מאיפה הם באו, זה איזה מין מליצה שאף אחד לא יודע בדיוק על מה מתכוונים. מה זה מאיפה הם באו? מישראל, מסבא וסבתא שהיו ניצולי שואה, מלוחמי צה"ל? שידעו מאיפה הם באו. זה מין הגדרה מופשטת. אנחנו לא יכולים לצפות שיקום עתיד מכל האמירות האלה. כמו ש... אתם יודעים כמה בדיחות יש על בעל ואישה? על האמא שלו, האמא לחמות? טוב, אז אפשר לספר לילדים את כל הבדיחות האלו עליו ועליה והאמא שלו. מה תהיה התוצאה? מה נרוויח מזה? מה הומור יהודי נתנו להם? אנחנו צריכים לשדר את הברכה של להיות נשואים. הם רואים שאבא ואמא אוהבים ושמחים ושותפים, והם אומרים להם בין השורות, תגדלו, גם אתם תהיו כאלו, וגם אתם תגידו לילדים שלכם. כל הבדיחות האלו, כמו שאי אפשר לבנות לו על הבדיחות האלה, אי אפשר, לא, לא דומה, אבל לזכור את השואה, זה יקים דור. מה תהיה התוצאה? למה אמא מוכנה ללידה שנייה? שמעתם פעם מה שהיא אמרה בלידה הראשונה? וכשהיה לה קשה? וכמה עכשיו, בתקופה הראשונה של גידול התינוק והתינוקת? אבל זו ברכה. למה היא שוכחת? בגלל שזו ברכה. אז הדבר שמאחד את היהודים זה הברכה, לא הסבל, לא הצירי לידה. הברכה בלהיות יהודים, לא הסבל שעבר. פעם היו אומרים הרבה פעמים ביידיש, אוי ששוור שזיין העיד, קשה להיות יהודי. וכשאמרו את זה, אף אחד לא התכוון לרגע חוץ מסתם אמירה. לא, קשה, אבל זה להיות פסח. היום זה רע על האמירה הזו. היום אנחנו נמצאים בדור, שאם זה קשה אז לא עושים. אם זה לא נוח אז למה? אם אנחנו נתכונן לפסח, ובבישולים או בניקיונות נוציא הנחה, קשה להיות יהודים, קשה להיות יהודים, הילדים לא לוקחים את זה בהומור, הילדים של היום לוקחים את זה, אז לא כדאי, קשה אז לא. את צריך לשבור את הגב ולהתאמץ ולהגיד, וואו, איך להיות יהודים, אנחנו יודעים, שווה מאמץ. תלוי, איך משדרים את זה. תראו, טקסט 8, עמוד 91. ציטטנו ממנו כבר כמה קטעים מדוקטור ג'ונתן סאקס. קראתי חיבורים רבים שעסקו באמונה יהודית לאחר השואה. בכולם נשאלה אותה שאלה. הם שואלים מה מאחד אותנו העם היהודי היום עם כל המחלוקות והוויכוחים. בחיבורים אלה גם מצאתי את אותה התשובה. מה שמאחד אותנו כיהודים כיום הוא זיכרון השואה והפחד מהאנטישמיות. מה שמאחד אותנו כעם היא השנאה של עמים אחרים. הרבי מלובביץ' לימד מסר הפוך. מה שמאחד אותנו הוא טען, לא שנאתם של אחרים, אלא אהבתו של אלוקים, שכל אחד מאיתנו הוא חלק מהשכינה, ויחד אנחנו התגלמות פיזית של האלוקות בעולם הזה, ללא ספק. מסר זה, מסר רוחני ומיסטי, הוא עוצמתי הרבה יותר, אצילי הרבה יותר, וכל כך הרבה יותר חיובי מאלטרנטיבה. אז אשרינו שאנחנו יהודים, שאנחנו אור לגויים, לא הצד שנו אותנו, קשה, או זה אסור, זה אסור, כל מיני בדיחות. מישהו פעם אמר לי, הוא גדל בבית שהילדים, ההורים אמרו לו, ההורים שמרו, כן, וקיבלו שהוא ישמור, אז אמרו לו, היהדות זה חיי רמזור. אדום, זה אסור, זה אסור. אז הוא אומר, אז בחרתי בדרכים עקיפות, ירדתי מההיווי, מדרכים שאין רמזורים. דרכים, אחיות, זה לא חיי רמזור, זה חיים עם תמרורים,
שמכוונים אותנו ומנחים אותנו איך לעשות דברים נכון. תלוי איך משדרים, ואנחנו צריכים לזכור שכל האמירות וההנחות והאמירות הציניות והבדיחות יוצרות איזושהי אווירה ומודעות מסוימת. בכלל, אני לא יודע מה חשבו אותם שרוצים דווקא לזכור את השואה. מה הם חשבו, שהילדים בגלל זה יאמצו אורח חיים של מסורת בשביל לזכור את השואה? טוב, אני מדלג על כמה מהטקסטים, אתם תקראו, יש כמה טקסטים מעניינים כאן. טקסט 10 על שבת. השבת זה יום רמזור או יום עם תמרורים? זה יום שהכל אסור? תלוי איך שרוצים. איך שרוצים להתייחס לזה. אני אגיד לשם רק במילים פשוטות. שבת, אפשר לומר, זה יום שאסור לפעולות. טוב, טכנולוגיה, זה אסור. אף פעם לא יהיה כזה. או שבת זה יום שאתה ואני מדברים, לא נותנים לטכנולוגיה להפריע לנו. שבת זה יום שאנחנו כמשפחה כולם מרגישים ויודעים מה עבר השבוע ומה חשוב לנו. איך עושים את זה? אמא בישלה אוכל נפלא, ואנחנו לא נותנים לגופים זרים, טלוויזיה וטיולים. זה אותו סיפור עם אותה גברת בשינוי אדרת. זה אותה שבת, רק תלוי את מה אתה מדגיש. אוף, זה אסור, זה אסור. או איזה כיף, שבת רק אנחנו, בלי העולם שמפריע. במי זה תלוי? תלוי בנו, איך אנחנו נחיה ואיך אנחנו נשדר. אז כן, אתם תקראו אחר כך בטקסט של דוד. תראו, יש קטע בסידור. אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו ומה יפה ירושותינו. אז הכירו בכך שמה שמאחד בינינו כיהודים הוא המשימה האלוקית שהוטלה עלינו והאהבה המיוחדת של אלוקים כלפינו. אם כן, אז היה לנו את המרכיב הראשון, הטירונות. המרכיב השני זה מנה בריאה של גאווה יהודית ותפיסה שאורח חיים יהודי וקיום מצוות, איזה מצוות שאנחנו נקיים וכמה שנוסיף, זו מתנה נפלאה, זה לא עונש וזה לא עול. עכשיו, אז דיברנו על תחושת שייכות, אימון ושילוב. יש כאן לפי תפיסת היהדות עכשיו כמו חלוקה. מרכיב הראשון זה התחום של אבא, ומרכיב השני תחום של אמא. זה לא חלוקה מוחלטת, אבל באופן טבעי מה שכל אחד מהם נותן יותר. בואו נקרא קטע שכתב גם רב מאוד ידוע, סולובייצ'יק, טקסט 12 עמוד 94. אדם לומד הרבה מאביו. כיצד לקרוא טקסט, התנ"ך והתלמוד, כיצד להבין, לנתח, להמשיך, לסווג, להסיק, ליישם. אדם לומד מאביו גם כיצד להתנהג, כיצד לא להתנהג, מה נכון מבחינה מוסרית ומה אינו נכון. האב מלמד את בנו משמעת במחשבה ובמעשה. מסורת האבות היא מסורת אינטלקטואלית מוסרית, לכן היא מזוהה עם מוסר המונח התנ"כי למשמעת. מהי תורתו של האם? הרשו לי לשאוב מתוך ניסיוני. זכיתי לנהל שיחות ארוכות עם אמי. למעשה היה זה יותר מונולוג מאשר דיאלוג. היא דיברה, ואני במקרה הייתי שם ושמעתי. על מה היא דיברה? היא דיברה על ענייני דיומה. הייתי צופה בה מסדרת את הבית לכבוד החג. נהגתי להתבונן בה מתפללת, להסתכל בה בשעה שקראה את פרשת השבוע בכל ערב שבת. ועדיין אני זוכר את הנעימה הנוסטלגית, למדתי ממנה כל כך הרבה. יותר מכל למדתי שיהדות אינה מתבטאת רק בציות פורמלי להלכה, אלא גם בחוויה
בחוויה חיה. היא לימדה אותי שיש טעם, ריח וחום למצוות. למדתי ממנה את הדבר החשוב ביותר בחיים, לחוות את נוכחותו של אלוקים, את מגע ידו הרך על כתפיי השברירית. לולא למדתי ממנה שיעורים שנמסרו פעמים רבות בשתיקה, הייתי גדל להיות אדם חסר נשמה, יבש וחסר רגישות. את הלכות שבת, לדוגמה, למדתי מפי אבי. השבת כישות חיה כמלכה התגלתה לי בזכות אמי. האבות ידעו הרבה על השבת. האימהות חיו את השבת, חוו את נוכחתה ותפסו את יופיה והדרה. האבא נותן, זה ה-GPS בתחום המעשי, האמא משדרת את הנשמתיות. הכיף שזה שבת. אמא עבדה קשה, הילדים אמורים לדעת שהיא עבדה קשה, אבל כמה היא נהנית. כולם יושבים יחד, וכולם מדברים, ושום דבר לא מפריע, ואנחנו עושים מה שסבא שלנו עושה. אני תמיד אומר לילדים בשולחן, לילדים יהודים בשולחן שבת, אתם יודעים כמה שנים עושים את זה, את הקידוש והברכה על החלות? ואנחנו עושים חשבון, 3,342 שנה, שבת אחת לא דילגו, מאז מתן תורה, ואנחנו ממשיכים את השרשרת. זה נותן משהו לילדים. פעם מזכירים להם את זה באופן כזה, ופעם באופן אחר, אנחנו המשך לאלפי אלפי דורות, שכל שבת, חלה, ואולי נספר להם למה שתי חלות, ואם אנחנו לא יודעים, אז נעשה שיעורי בית קצת, ומה זה הקידוש? אבל הם מרגישים שהם חלק ממשהו. אז גם, אני אומר שהוא חייבים לשדרג, הילדים גודלים, אנחנו גם צריכים לגדול, אבל גם בדברים שאנחנו כבר עושים, אפשר להראות להם מה עושים ואיך עושים, ואפשר גם להראות להם כמה שזה ממלא אותנו. בשביל זה כל השבוע, בשביל להגיע לשבת. אנחנו ביהדות סופרים את הימים, אין לנו שמות, יום סנדה יום השמש, מנדה יום הירח, לנו, איך אומרים, היום יום ראשון בשבת, שני בשבת, שלישי, אנחנו כולם סופרים, מטפסים עד שבת, אחרי שבת, מה מתחיל? יום שביעי, מה אחר כך שמונה, מה אחר שמונה, יום ראשון. שבת זה המרכז. הילדים יכולים לשמוע את זה, ויכולים לחוש את זה, ששבת זה היהלום של השבוע. וגם, זה המשך של כל כך הרבה דורות. אנחנו נותנים להם בזה משהו לגמרי שונה. אני חושב שזה ברור, אני לא צריך כאן להביא, שזה לא חלוקה של אבא ואמא וקו מפריד, אלא תחומי פעולה עיקריים, שזה מה שההורים יכולים, האמא יכולה לתת, באופן טבעי יותר מהאבא. יש בתים שהאיזון שונה, והילדים מקבלים גם וגם, לא זה העיקר, ממי מקבלים אלא מה הם מקבלים. מה היה כשמשה רבינו בא לעם ישראל, אלוקים אמר לו, תן את התורה, אחרי עשרת הדיברות, מה כתוב שם? כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, אומר רש"י, בית יעקב אלו אנשים, ואחר כך לגברים. למה? אולי זה הפירוש. ושאם יש את הלבביות והרגש, אז אחר כך הטקטיקה לא מהווה עול כבד. האמא נותנת את התחושה, את הכיף להיות, את האשרינו שזכינו. האמא מכינה את הקרקע. כן, נסכים. בדרך כלל דבר שהוא נעים וחם ומחבק, אנחנו רוצים לחזור אליו. וזה אנחנו ניתן, הילדים מקבלים את זה מהבית, נכון יגיע הזמן שהם יחליטו, אבל הרגש, הזיכרון שלהם יהיה זיכרון נעים, לא זיכרון של הורים שנאנחים, כמה האוכל כשר יקר, וכמה התפריט של פסח משעמם, וכמה שצריך קו פקט אחרי הניקיונות, מזה לא יקרה שום דבר טוב, אבל הם רואים שזה התכלית, וזה המרכז, וכן הלאה, אז יהיה נעים. חשוב, הדרכה ואימון מעשי, יחד עם תרומה רגשית, הילד מקבל את הכלים להיות גאה ביהדותו, להיות עצמאי ומסוגל. בואו נדבר כמה משפטים על איזה גיל. אתם זוכרים, אני בטוח, אתם תחזרו, ואני מציע באמת שתעברו על הספר גם דברים שדילגנו. במפגש הראשון,
דיברנו למה חשוב שאנחנו כהורים נהיה בראש ההיררכיה המשפחתית, כבוד וסמכותיות מצד גם כלפי ילדים. דיברנו בפעם השנייה על סטנדרטים גבוהים ומטרות עבור הילדים, להיות נחושים שהם ישיגו את המטרות. אחר כך עסקנו ללמד את הערך של הסמכות ולציית לכלים שקבענו עבורם. כל טוב, נכון ויפה, ובאיזה גיל. אם הם כבר יתבגרו, אז זה יהיה טעות שאנחנו נתעקש, אני אבא שלך, אני אמא, כבוד בבקשה. יחס תואם. אמא, זה עניין של מתי מתחילים. או להציב עליהם יעד, להכפות להם את הרצון שלנו, זה דבר אמיתי, אבל האמת לפעמים מזיקה. זה עלול לעורר כעס, זה עלול לעורר התנגדות. הבחור כבר מעוצב, הבחורה כבר מחליטה לבד, זה מדובר על בחירה חופשית בשלב זה, זה לא גיל שאפשר לעקוף קבלת סמכות. בגיל הזה יש לדעת קצת לשחרר. שמתם למה שקרה כאן? כל הדברים האלו, כשמגיע הזמן של בגרות, מה עושים להם? לוחצים לחיצה אחת והם עוזבים את המסך. ומה עכשיו? כשהגיע בגרות, מצמצמים בהדרגה את הפעלת הסמכות שלנו, הגיע הזמן שהבוגר יחבר אותנו ואחרים מתוך בחירה. אז בואו לא נחכה נראה מה תהיה הבחירה, אנחנו נכשיר אותם לכך, אבל אי אפשר לבוא בגיל מבוגר, עכשיו אתה כבר סתם מנצל סמכות והוא מחכה כבר להתפטר מזה. זה כבר לא נחשב לחינוך. אז אנחנו צריכים לקוות שעשינו עבודה טובה בחינוך והדרכה לקבלת סמכות, והדברים will click in. עכשיו אנחנו צריכים קצת לדעת גם לסגת. תראו בעמוד 95, כמה, יש הרבה הורים שזה קשה להם. טק 13. לפעמים יעשה עצמו כחרש, לא ישמע, הוא כאילו אינו רואה, הוא לפעמים מבטל רצונו מפני רצונם, וזה כלל גדול הרוצה לזכות את נפשו ונפש בניו אחריו. הרבה יודעים לשתוק, אבל מעטים הם שיודעים מתי הזמן הנכון לשתוק. איך אנחנו נדע? אז פשוט סוד אחד, דיברנו על זה בכמה הקשרים, אם נחשוב בראש, לא ניתן לרגש בום, נחשוב מה טובת הילדים ומה טובת עצמי. מה זה בגיל 19 יעשה לי ככה? 19 שנה שילמתי, השקעתי, ככה יעשה לי? עכשיו תחליט על עצמך. מזה לא יצא שום דבר. אם נחשוב על הילדים בגיל 3, אז גם בגיל 20 אנחנו נדע איך לפעול, מה לא מתאים לטובתם. אז הורים יקרים, יש לפנינו אתגר, והכללי הצלחה זה עבודת ראש ומחשבה. התוצאות של ההשקעה זה לא במיידי, לא מודדים עכשיו, לטווח רחוק. והתוכנית יכולה להצליח רק אם מבוססת מה טובת הילד, לא מה טובת ההורים או לא מה יותר קל ונוח להורים. אני לא פגשתי קורס הזה כבר כמה פעמים, כמה קבוצות, לא פגשתי את ההורה המושלם. לא פגשתי הורה שיגיש שהאינטראקציה שלו עם הילדים כוללת את כל שלושת המרכיבים האלו בשלמות. אבל כמה שיותר, ככה ההורות יותר איכותיות. אז נשמור על מוטיבציה. תראו, יש כאן קטע יפה בטקסט 14, עמוד 96. יונה, את רוצה להקריא? שומעת? אוקיי. האם הייתם מוכרים את אחד מילדיכם בעבור 100 מיליון דולר? היו כנים. דמיינו שהבן הקטן לא היה עושה גרפס, או מקיא, או מריח בדיוק כשהבוס הגיע לבקר. או לא חושב שלהדיח את האסלה זה התפקיד של אמא.
אלא ישב בשקט בצורת ערימה של שטרות כסף מגועצים מחכים שתענה מהם. לא הבנתי את המשפט בעצמי. הבנתם את המשפט הזה? כן. נו, הרימה, ראית פעם הרימה של שטרות? אוקיי. בלי תשובות. יושב בשקט, כמו הרימה של שטרות שלא לא זזים. אוקיי, בלי תשובות מחוצפות. בלי, אוקיי, הבנתי. בלי תשובות מחוצפות. בלי לרצות לשחק בשש בבוקר אחרי לילה של שתייה. בלי לבקש עזרה בשיעורי בית אחרי יום ארוך בעבודה. זאת אומרת, לא ראינו ילדים כאלה. הוצאת מזון, תשלומים לבית הספר או לקייטנה, בייביסיטר, נעלם, הכל נעלם. דרושים 9 חודשים וקצת כדי ליצור ילד. דרושים חיים שלמים, אם יש לכם מזל, כדי להרוויח חלק קטן של 100 מיליון דולר. מרביתנו נמות בניסיון להרוויח את הסכום, כשבידינו סק מלא חרטות ופרופיל לינקדאין, ומי שיש, מלוקק. ברור שמעטים, אם בכלל, יגידו שהם מסכימים להצעה. סקר לא מדעי של כמה מחבריי, לא גילה קופצים על המציאה. הבנתי. לפעמים הפיסוק. אחד מחבריי, ג'יימס אלטושר, אמר, הייתי מוכר רגל או יד או חצי ממוחי. הייתי עושה הכל כדי להבטיח שהם יישארו חופשיים. הייתי הולך להיות עבד בספינה. הייתי נכנס לכלא. הייתי מתפלל כל היום כולו. הייתי עושה הכל, רק שלא ייקחו אותם ממני. הייתי סופג מכות רצח, הייתי לוקח סמים, הייתי בולע ציאניד, השם ישמור. שום דבר לא ייקח אותם ממני. הילדים שלי ניתנו לי. זה היה הייעוד שלי מלידה. מכיוון שאף לא אחד מסכים להחלפה, נראה שכולנו מעריכים את ילדינו יותר מאשר 100 מיליון דולר. ובכל זאת, מעטים מאיתנו מתנהגים כך. אלו החלטות הייתם משנים, אילו באמת הייתם מעריכים את השווי של ילדיכם ביותר מ-100 מיליון דולר? מסר חשוב מאוד. אתם מכירים את הסיפור על ילד שרצה את תשומת לב של אבא, ואבא אמר לו, אני עסוק, מותק שלי. אז הבן הלך לקופה שלו ששומר את הדמי חנוכה. כן. הוא נותן לאבא 20 דולר. אז הוא שואל למה? הוא אומר, אבא, כמה אתה לוקח לשעה? חצי שעה רציתי ממך. כן. סדר עדיפויות, אנחנו כל כך נסחפים. אם היה מוחשי שזה שווה 100 מיליון דולר, הייתי מפנה זמן לתשומת לב. הייתי מתנתק מהמסך שגורם לי הסך הדעת ולא להיות בפוקוס איתו. כן, אז לגדלם כיהודים נחשב 100 מיליון דולר. 10-20 שנה קדימה, מי שחושב לעתיד, זה סוד ההצלחה. בגלל שבבגרות אנחנו צריכים לשחרר, רק לכן בשנים הצעירות צריכים לתת ולתת הרבה. אז נכון, אני חוזר למה שאת אמרת, תראית, מה יהיה, אנחנו לא, אולי לדתיים קל יותר, זה יותר שחור לבן. יש בזה מן האמת. אבל אנחנו כולם צריכים למצוא את הדרך. בלי לחולל מהפכות, שעושים דבר שתהליך שמשנה חיים, הוא לא מחזיק מעמד גם לא מתקבל טוב. אבל הרבה מה שאנחנו כן עושים, לתת לזה חיים ורגש, ובאמת להוסיף, לפחות שלא יהיה תחנה יהודית, שבלוח שנה היא מצוינת, ובבית הוא לא מורגשת. אם זה פורים, זה יום שרק יודעים שהוא קיים, ותשעה באב, אז אחר כך אפשר לשאול, זה בינואר, זה תשעה באב בינואר, אפשר להתחתן. אם זה היה מקבל ביטוי בתשעה באב, אז ילד קטן לא יאכל סוכריות באותו יום. הוא יהיה גדול יותר, אולי באמת ילכו לבית כנסת, ילד יראה בגיל 10, 100 אנשים יושבים על הרצפה באולם חצי חשוך. זו תמונה שהוא יזכור אותה. בסדר, אז אולי אבא ואמא לא צמו כל התשעה באב, זה לא יום כיפור, לא אתווכח בשלב זה, אבל זה יום שככה תשעה באב, מה זה תשעה באב? אז אם כל יום שמופיע בלוח שנה יקבל איזשהו ביטוי, ואם בכנסת זה לא מקום שמפחיד, ואנחנו לא רוצים שאף ילדה לא תשאל מה זה הצינורות, ופעם כן, אני שמעתי, לא היה איתי, אבל שמעתי
בן משפחה, הוא נסע לפני שנים ברכבת, ומישהו ניגש בארץ, מישהו ניגש באופן מנומס. אדוני, רק רציתי להעיר לך, נסחבים לך חוטים מחוץ לחוצה. חושב שזה... זה מה, אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז בסדר, אז אבא לא לובש ציצית, עכשיו אני כאן אגיד, חייב ללבוש ציצית אחרת מה יהיה, אני יכול לדבר על זה. אבל לפחות שולחים לבית הכנסת וכן לובשים, אז הוא יודע שזה תלית, וזה ציצית, וזה ספר תורה, וכשספר תורה יוצא מארון הקודש, אז עומדים, והרבה אנשים נגישים לתת נשיקה, אבל על הראש זה לא קופסאות שחורות, ונרות זה לא בגלל שאין תאורה בבית, וכן הלאה. לצאת מהיהדות האוטומטית הזו, שלא מערבים אותם ולא מדברים, ותראו, זה כל, הכל דברים, אני צריך להגיד לכם שספר תורה זה לא צינורות, זה מיותר כאן, אבל לילדים שלנו זה לא מיותר, אז פשוט לתרגם את זה, לערב אותם ולשתף אותם, בגלל שכשהם יהיו גדולים אנחנו צריכים לשחרר, אי אפשר להגיד להם, היום תשעה באב בוא לבית הכנסת, היום יום כיפור בוא לבית הכנסת. אתם יודעים כמה אנשים יש שהילדים שלהם הבוגרים כן צמים, אבל לא הולכים לבית הכנסת בתשעה ביום כיפור. לא נחשוב שכל אלה שהצעירים שלא באים אפילו שלא צמים. רגע, למה? מה יותר טוב בכנסת מבבית? ושלאבא יש זיכרונות מהסבא? הוא או היא, אין לה זיכרונות. אנחנו צריכים לייצר שיהיה להם זיכרונות. אז צריך הרבה מחשבה ויצירתיות איך להנגיש את הדברים האלה בשטח ולא רק באופן תיאורטי. בסדר, אז למי שדתי קל יותר, בסדר, בסדר. קשה, אבל עדיין אפשר, אפשר להוסיף קצת בדברים שלא משנה חיים לגמרי, ובדברים שכבר עושים, לעשות מזה יותר ביג דיל ולערב, כמו שאמרנו, את כל הדוגמאות ועוד הרבה. הרב, גם צריכים לשים לב שכל יום שעובר לא חוזר, אם אנחנו מדברים על אינבסטמנט, החינוך של הילדים שלנו זה אינבסטמנט. מגיע קרב היום שצריכו לשחרר. אז פעולה מחושבת חלק מתוכנית גדולה. התוצאות, כמו שאמרנו, לטווח ארוך. ואם אנחנו, רוב הדילמות, שאני לא יודע, אבל אני בא על איך עושים ומה עושים, אם תחשוב על הפרט הזה, תחשוב על הילדים, אז ככה אנחנו נתאפס ולא לא נסחף. ראו תחום אחד של קיום מצוות מעשי, התמקדו בו ונסו להגביר את ההתלהבות והמסירות שלכם בקיומו. אתם יודעים, אני יכול לתת כל מיני דוגמאות, אבל אתם יודעים שיש הרבה אנשים, זה באמת בלי גוזמה, שמניחים תפילין כל יום, והילדים שהם לא ראו תפילין. אצל אמא זה לא יכול להיות שהדלקת נרות היא בשעה כזו שהילדים בשטח. אבא יוצא לעבודה מוקדם, מניח תפילין. מה, הוא לא חושב, למה שהילדים שלו, חשוב לו שהילדים שלו יעשו את זה? נכון, כן. איך, הם לא רואים, מה, כשהוא יהיה בר מצווה, תגיד לו, דע לך שאני עושה את זה כל יום. זה צריך איכשהו לחלחל כשהם צעירים. אותו דבר, כמו עם הדוגמה של אוכל כשר, לא, הם רואים, כן. זה יש בבית, הם לא תמיד יודעים מה עבר בסופרמרקט, הבחירה, מה כן, מה לא. אז קצת מחשבה ויצירתיות, ואנחנו נמצא את הרבה רעיונות שאפשר להנגיש את היהדות. Key points, lesson 6. 1. The primary goal of parenting is to raise children who are equipped to become self-sufficient adults. Self-sufficient materially, emotionally, and in terms of their value systems. 2. Jewish parents have the added responsibility of raising Jewish children. Rearing our children Jewishly is an obligation to God and a gift to our children because it allows them to achieve complete self-expression. 3.
As Jewish parents, our goal is to raise self-sufficient Jews who will proudly carry on the age-old tradition when they establish households of their own. 4. We help assure our children's Jewish future by encouraging them from a young age to act like Jews and perform Jewish rituals. This way, we create habit patterns that continue into adulthood. 5. If we wish for our children to make Judaism a real part of their adult lives, we need to present Judaism as an attractive option. If we consider Judaism and its laws and rituals as a burden, our children will shed the burden. If we consider Judaism as a gift and treasure, our children will likely cherish and embrace it. For this reason, we should not allow anti-Semitism and the Holocaust to define our Judaism. 6. Mothers have a special gift for injecting warmth and beauty into Judaism and its observances, thus creating beautiful memories and associations, and making our heritage appealing to their children. 7. As our children grow older and begin their transition to adulthood, we lessen our authority over them in the hopes that they have attained healthy self-sufficiency. 8. On occasion, we should make time to think how incredibly great a gift our children are. Doing so will make it much easier to implement all we learned throughout this course. Key points, Lesson 1. 1. Judaism has a proven successful parenting track record in the sphere of the religious and ethical, as well as the social, moral, and academic domains. Also, Judaism offers a time-tested parenting formula that does not go out of style upon the arrival of the next popular parenting theory. 2. Historically, Judaism has viewed parenting as a responsibility rather than a right. In past times, this view distinguished the Jews in various important areas of family law. Today, secular family law has largely come to reflect Jewish values in this area. 3. At times, we make parenting choices while, consciously or subconsciously, considering our own benefit and comfort rather than our children's. A cardinal rule in parenting is to question our every parenting decision. Is it good for me? Or is this good for my child? 4. Parents are, first and foremost, their children's role models and moral guides. A child needs and wants parents who behave like parents. Kids don't need their parents to be their friends. A parent's desire to be his or her child's friend does not result from considering the child's interests. 5. Parents need to establish their parental status and teach their children the proper way to respect them. This is done not only for the benefit of the parents, but for the benefit of the children. Key points, Lesson 2. 1. Parenting isn't primarily something we do, but something we are. Parents are always parenting, no matter what they are doing. Children are always watching and taking note. 2. Children tend to absorb their parents' values, both good and bad, and emulate their behaviors. Therefore, if we see our child struggling in a certain area, one of the most effective things we can do to help is to work on improving ourselves in that area. 3. A child is born naturally selfish and lazy and without the capacity for mindful self-control. The primary goal of child rearing is to wean children off their default nature and help them acquire self-mastery and a new adult personality. 4. Self-mastery is crucial to success in every area of life: material, social, intellectual, moral, and spiritual. Self-mastery means freeing oneself from the petty restrictions that limit many people and cause them to underfunction and underperform. 5. We train our children to be disciplined by pushing them beyond their comfort zones, setting a high standard for them and insisting that they reach it. 6. When instructions alone will not suffice, parents should employ incentives to get their children to achieve important goals. Reward and/or negative consequence can be driving forces behind the greater goal of self-mastery.
7. Role modeling fosters proper values and aspirations. Proactive parenting and careful planning are required, however, to give children the gifts of self-discipline and self-mastery necessary for them to live up to these values and aspirations. Key points, Lesson 3. 1. The modern-day weakening of parental authority results in societal advantages, for example, greater sensitivity to the needs of children, and the discarding of many institutionalized injustices and disadvantages, moral subjectivity, and greater frequency of narcissistic tendencies. 2. There are two types of authority, one positive and one negative, and both are on the wane. Parents need to completely eliminate the negative authority from their parenting arsenal, while embracing and reinforcing the positive type. 3. Illegitimate authority is power that is exerted for the benefit of a powerful party. The Torah exhorts the powerful, including parents, never to utilize their natural authority to oppress those with less power. 4. The duties and responsibilities that we all have toward God and society constitute the legitimate authority in our lives. Judaism places a premium on the importance of this authority, making our duties and responsibilities the center of our lives. 5. It is important for children to learn from a young age to respect this healthy authority and to have a responsibility-first attitude. 6. We enhance our children's sense of and appreciation for responsibility, duty, authority by role modeling such behavior, and also by not always explaining the reasons behind rules, instead emphasizing the importance of following rules simply because we must. 7. We minimize the amount of unhealthy authority we exert over our children by taking our egos out of the equation and not making an issue of ourselves and our authority. Key points, Lesson 4. 1. We need to see to it that our children are emotionally stable and happy, and self-esteem is a big part of that. 2. Self-esteem is essential for psychological survival. Low self-esteem negatively impacts a person in many ways, including inhibiting his or her spiritual growth. 3. A particularly detrimental consequence of low self-esteem is that it puts a child at higher risk for engaging in bully behavior or for being a target of bully behavior. Building our children's self-esteem helps prevent their becoming bullies or being bullied. 4. Self-esteem is comprised of two primary elements, a feeling of personal competence and a feeling of intrinsic worth. We want our children to love and value themselves for what they can do and for who they are. 5. The most effective way to build children's self-esteem is to treat them as worthy and competent beings. We do so by entrusting them with positions of responsibility. 6. Our children feel competent when they see success in their endeavors. It is important to tailor our parenting to the uniqueness of each child and to guide each child to activities that call upon his or her signature strengths. 7. We nurture our children's feeling of intrinsic worth by loving them unconditionally and not differentiating in our love between one child and the next. This intrinsic worth is grounded in the understanding that every child is defined by the infinite value of his or her divine soul. Key points, Lesson 5. 1. Our children's self-worth is affected not so much by whether we reprimand or praise, but by how it is done. 2. We should always gear our praise to attaining larger goals, not to giving our children a temporary ego boost. 3. Praising effort is an effective educational tool, for it imparts value to something that the child can control. 4. In the Jewish tradition, effort, as opposed to the quality of the product, is supremely valued.
Effort and toil constitute the reason for our existence. 5. Praising children's natural talents is counterproductive, for it imparts value to something that the child cannot control. 6. For praise to be effective, it must be sincere and honest. 7. Responding to our children's misbehavior demonstrates our care for them and their worth in our eyes. 8. Reprimand must flow from our palpable love and respect for our children. Never are we allowed to humiliate a child. 9. If we wait a little before addressing an issue that requires reprimand or discipline, children will usually be more receptive to critique, and we will be able to provide a thought-out, better, and more effective response. 10. We should always refer to misbehavior in the context of a child's greatness and incredible potential. 11. Proper and effective parenting is a blend of softness and firmness, a mixture personalized to meet our children's unique needs and sensitivities. ילדים יקרים, הרבה הרבה הצלחה, רוב נחת, בנו תלוי הדבר, שיהיה המשך נאה, המשך יאה לעם ישראל. אמן. תודה רבה הרב, תודה, יישר כוח. תודה רבה. אלה טוב. על הילדים שלנו. אמן.